איזה זכות. ערב טוב. חברים, חברות. שבוע טוב. שלום עליכם. שלום חברים. איזה חבורה יפה. זה, אנחנו מתחילים שבוע חדש. שלום עליכם. שבוע טוב. יש לכם פה מקום בשפע. מתחילים שבוע חדש עם בקשות חדשות. עם ובעצם להתחיל מה שנפלא בלהתחיל שבוע חדש. שזה כל שבוע מעלה את אותם התמודדויות. שלום עליך אחי, זה כיף לראות אותך. שלום עליכם. בטח, ממש איפה שאתה. אחד קצת חצי מטר קדימה. הנה. כן, הנה, בדיוק. הנה, אפשר אבל פה, כן. זה צדיקים אתם. יש פה גם, כן. פה על המזרון, אם אתם רוצים. אז שלום חברים. שלום עליכם. שבוע טוב. שלום עליך, אחי. איזה נשמע אתה. שבוע טוב, אחי. שבוע טוב, נשמע. שבוע טוב. אז מה שרציתי לגעת הערב, איזה מתיקות. טוב, צליחים לי, אז את צליחה לראות? כן, יופי. יופי. כן, זה נשמע. בסדר גמור. נשמע. בסדר גמור. אז מה שרציתי לגעת הערב זה בעצם היכולת שלנו, אנחנו פוגשים אותה בתחילת השבוע. בשבת פוגשים את ההתמודדות עם לשבת. יש הרבה אנשים שזו ההתמודדות שלהם בחיים. אני לא מכיר את האנשים האלה, אבל אני יודע שיש. שלום עליכם. שמע. יש לכם פה מקום אם אתם רוצים. אני נראה לא אמין. יש פה לידי גם כן. יש פה מלא. ויש אנשים שההתמודדות שלהם זה להתקדם, לפעול, בעצם להזיז את מה שבעצם לא זז, בכל מיני צורות שהם. יש לנו איזו קריאה מסוימת לפעול בחיים. והקריאה הזאת מאוד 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 חזקה, והיא פוגשת, היא פוגשת אותנו כל השבוע, אבל במוצאי שבת היא פוגשת אפילו בצורה חזקה, כפליים, כי פתאום מתחיל שבוע חדש. פוגשת אותנו גם ביום הולדת שלנו, מתחילה שנה חדשה. פוגשת אותנו בראש השנה, מתחילה שנה חדשה. בתחילת חודש. התנועה הזאת היא בקשה להתקדמות, אבל התקדמות זה דבר שאם אני ממש צריך ללמוד איך להתקדם. מה שרציתי לדבר הערב זה על התקדמות לא אלימה. כמו שיש מושג שנקרא תקשורת לא אלימה, אז גם יש התקדמות לא אלימה. ממש ככה. זאת אומרת, אני יכול לגעת במושג שנקרא התקדמות, הוא יושב אצלי בתוך ההיגיון, בתוך הלב, כמושג שהוא לפעמים קצת אלים. ואז גם כשאני לא מתקדם, אני אלים עם עצמי. וגם כשאני מתקדם, אני אלים עם עצמי. זאת אומרת, כשאני לא מתקדם, אני אומר, טוב, אני לא מתקדם. זה לא בסדר מצידי. אני מוצא כל מיני צורות נפלאות לצבות את עצמי, בכל מיני כינויים כלפי עצמי. וגם כשאני מתקדם, אז אני מתקדם בצורה אלימה. זאת אומרת שאני מתקדם בצורה שפשוט תגמור אותי באופן סופי הפעם.
ואחרי זה אני מתאושש מההתקדמות האלימה הזאת שניסיתי להתקדם, ואני צריך לנוח ולא להתקדם שוב פעם בצורה אלימה. מה שרציתי לגעת זה בעצם היכולת להתקדם בצורה לא אלימה. זה סוד גדול, כי בעצם יש לנו עניין לצמוח. הנפש יש לה אפילו באופן הטבעי שלה, יש לה עניין גדול לגדול. הנפש יש לה עניין להתרחב, לגדול, להתקדם, לצמוח. זה דבר שהוא קורה באופן נורא נורא טבעי. ויש בראש שאם אני לא ארדה בנפש שלי כל הזמן, אז היא תפסיק להתקדם. אז פעם וכמה זמן אני מצליף בה באיזה שוט ההתקדמות, ואני אומר לה, מה יהיה? כבר כמה זמן לא התקדמת. אבל בעצם הנפש היא לא מתקדמת, לא מהסיבה שאני לא רודה בה. היא לא מתקדמת כי היא לא יודעת לאן להתקדם. זאת אומרת, היא לא יודעת לאיפה להתקדם. מסתכלת עליי הנפש ואומרת לי, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה אתה רוצה באמת? לאיפה אני אתקדם? פשוט תתקדמי לאן שהוא. תעשי משהו עם עצמך. איזה קדמה, לא יודע. תמצאי עבודה, תמצאי ייעוד, תתחתני, תביא איזה ילד, לא יודע. תתקדמי לאן שהוא, משהו שנפשות עושות כל הזמן, מתקדמות לכל מיני מקומות. תקומי מוקדם הבוקר. תעסיק את עצמך במהלך היום. תפסיקי לראות טלנובלות. תתקדמי. הנפש היא מבינה כשרודים בה, אבל קשה לה כשאני לא אומר לה לאן, כשאני לא נותן לה פתח הוגן להתקדם אליו. יש בעצם בקשה עמוקה בלב להחליף את הרודנות שיש לי על הנפש למקום אחר, לשיחה חדשה, שינסות למצוא מה באמת יכול לסייע לנפש. במקום איך אני יכול לחנך את הנפש, מה יכול לסייע לה. דרך אגב, זו גישה לא רק כלפי הנפש של עצמנו, גם מי שיש לו ילדים, זו גם גישה שיכולה לעזור לילדים שלו. לא כל כך עוזר לילדים שרודים בהם בשוטים של אשמה, של כעס. גם כלפי בני זוג, לא כל כך עוזר לבן זוג שמתחילים לעשות לו פרצופים על מה שהוא לא. לפעמים אפשר לסייע לו אם שואלים אותו מה כן יכול בעצם לסייע לו. ולכן יש בתוך העניין הזה דבר גדול, מסע עמוק לגלות מה בעצם יכול לסייע לנפש שלי לקבל את העניין שלה, את הנקודה שלה פה במציאות, בחיים, בעולם הזה. איזה זכות. יש פה מקום. בעצם העניין הזה הוא עניין מאוד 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 רציני, כיוון שהוא מפגיש אותנו עם עצמנו. אני בעצם נזכר שהנקודה שלי זה לא רק להביא את התפוקה שאני מבקש, אלא לרפא את הדרך. איך אני ניגש אל הדברים. זה לא רק הנקודה איך אני מוציא מעצמי דברים טובים, אלא איך אני מוציא מעצמי דברים טובים. זאת אומרת, איך אני ניגש לכל הסיפור, ובאיזה מחיר אני מוציא מעצמי דברים או מהאנשים שסובבים אותי. דיברנו על זה כמה פעמים, שיש את הדרך הקצרה שהיא ארוכה, יש את הדרך הארוכה שהיא קצרה. הדרך הקצרה שהיא ארוכה היא שאם אני אעשה לבן אדם רגשות אשמה, כנראה שאני אצליח להפעיל אותו. אבל בשלב מסוים זה יגבה את המחיר. הכאב הזה כבר לא יוכל להמשיך להיות כוח מניע. הדרך הארוכה שהיא קצרה זה שאם אני אניח לחלוטין לבן אדם הזה שלידי, ואני אתן לו אהבה, אז הוא ימצא את הדרך בסופו של דבר. השיקולים שלי בעצם לגלות את לגלות את הצעד הבא, הם שיקולים שיכולים להטעות אותי ולהרחיק אותי ממה ששייך לי באמת. במיוחד כשמדובר בדברים שהם גורליים
כמו למשל הרצון שלי בעצם לקבל את מה ששייך לי לפי שורש נשמתי. שלום עליכם. שלום עליך אחי. שלום עליכם. כן, בטח. יש פה מרחב עצום. גם לידי וגם פה. שלום עליכם חברים. כיף שבאתם. איזה זכות. הבקשה הזאת היא בקשה כל כך עמוקה, שאם אני ניגש עם שיקולים לא נכונים, אם אני ניגש מתוך שיקולים לא נכונים, אז אני מפספס את הדברים הגדולים. למשל, כשאני רוצה למצוא את הייעוד שלי, איזה נשמע נועם. שלום עליכם חברים. כשאני מחפש בעצם את הנקודה שלי, ואני למשל בדוגמה של ייעוד, אני אומר לעצמי, טוב, אני חייב למצוא את הייעוד שלי. אוקיי, אז אני חייב למצוא את הייעוד שלי. מגניב. אבל אני באמת חייב למצוא את הייעוד שלי. אני מסתכל ואני מכאיב לעצמי, כי אני לא מוצא עכשיו את הייעוד שלי בעצם, אז גם עכשיו אני גם לא מוצא את הייעוד שלי, וגם אני מכאיב לעצמי על זה שאני לא מוצא את הייעוד שלי. אותו דבר בעניינים של אהבה, אותו דבר בעניין של שלום עליכם. כל העניינים האלה חזל נתנו כלל מאוד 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 גדול. אופה, אופ, סליחה. הנה זה חזר נראה לי למקומו. חזל נתנו כלל מאוד מאוד גדול, שהדברים האלה, ככל שאני מתרכז בהם, ככה אני לא מוצא אותם. פלא גדול. שלושה דברים באים בסך הדעת, ואלו הם נשיכת הקרב, עבדה והמשיח. שלושת הדברים האלה חזל אומרים שהם דווקא באים כשאתה לא מתכונן אליהם. גם נשיכת הקרב, גם עבדה וגם המשיח בכבודו ובעצמו. שלושת הדברים האלה בעצם רומזים לדברים המשמעותיים שיש לי במהלך החיים. נשיכת הקרב, זה קשור לפיצי הילדות שהם בעצם באים בסך הדעת. כמה שבן אדם מנסה להימנע, לעצור אותם, או לא להיות בהם, זה חלק שהוא בלתי נמנע. זה נקרא נשיכת הקרב, וזה אומר שהמכה של הקרב היא נקראת מכת קור. כמו שיש מכה של נחש היא מכת חום, אז מכת הקרב היא מכת קור. כן, ממש ככה. המקומות שבהם אני הצטננתי, בהם אני קיבלתי מכת קור ללב, שהוא לא יכול להרגיש, שהוא נפגע, שהוא הרגיש ריחוק גדול. הדבר השני שמגיע בסך הדעת זה עבדה. עבדה היא קשורה לכל חלקי הנפש שלי שהלכו לי לאיבוד ואני רוצה למצוא אותם, אני מוצא אותם בסך הדעת. והדבר השלישי זה משיח. משיח זה היכולת שלי למצוא את הייעוד שלי כלפי חוץ. כמו שאנחנו מברכים פני שבת נקבלה, ואחד מהפירושים זה שכשבן אדם בקבלת שבת הוא מקבל פנים של שבת, אז יש לנו גם כן אמונה כזאת כלפי המשיח, לקבל פני משיח, זה בעצם שבן אדם פתאום עושה את הייעוד שלו, הוא מקבל פני משיח. פלא גדול. פלא גדול. אתה יכול להיות בן אדם בכל מיני סיטואציות נורא נורא רגילות, אבל פתאום שהוא עושה את הייעוד שלו, אתה ממש רואה איזה אור אחר. זה אחד מהבחינות שנקראות לקבל פני משיח, שכל אחד מאיתנו מתקבלים עליו פני משיח כשהוא עוסק בעניין שלו, בייעוד שלו. ושלושת הדברים האלה הם מגיעים בסך הדעת. גם החלקים שאני זקוק לקבל אותם, גם החלקים כמו עבדה, גם החלקים שאני זקוק לתת אותם כמו משיח, וגם החלקים שבהם נפגעתי כמו נשיכת הקרב. חז"ל אומרים את שלושת הדברים האלה כדי שאני אלמד לתרגל הסך הדעת. זה מאוד מאוד לא פשוט לתרגל הסך הדעת.
סך הדעת זה אומר שהדבר האובססיבי שבתוכי, שאומר לי שבלי הדבר הזה אני לא אחיה, אני חייב להפסיק לחשוב ככה. כיוון שכל עוד אני בטוח שבלי הדבר הזה אני לא אחיה, אני לא יכול לקבל את הדבר הזה. פלא גדול. פלא גדול. רבי נחמן מביא על הדבר הזה משל נפלא, על אבא ובן, שהם הלכו לאיבוד אחד מהשני, והתחילו לחפש אחד את השני, והיו בגעגועים נוראים אחד כלפי השני, בתוך היער, והם ניסו להתקרב אחד על השני, והתחילו לשמוע אחד את הקול של השני, ומרוב געגוע, כך הוא מביא, הם לא יכלו להיפגש. ואז הם היו צריכים להשליך את הגעגוע שלהם, והם נפגשו. פלא גדול. זה סוד מאוד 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 גדול, כיוון שהמחשבה שבתוכי שאומרת לי, אני לא יכול בלי הדבר הזה, זאת גם המחשבה שמונעת ממני מלקבל את הדבר הזה. המחשבה שבתוכי שתולה אותי על הדבר הזה, תולה את הקיום שלי על הנקודה הזאת, היא גם המחשבה שלא תאפשר לי לקבל את הדבר הזה. כיוון שהדבר, הדברים הכי גדולים בחיים שלי, הדרך לקבל אותם היא בסך הדעת. פלא גדול. כן, זה לא פשוט, אבל זה ככה כנראה העניין הזה. זאת אומרת, אני לומד להסיח את הדעת שלי מתוך הדבר הזה, כי הדעת שלי, ככל שהיא על הדבר הזה, היא לעולם לא תתמלא. אני ניגש לבן זוג שלי, ואני אומר לו, תמלא לי כבר את הבור של החיים שלי, מה נסגר איתך? תגיד, בן אדם, יא חתיכת קמצן, תמלא. אומר, לא ימלא. למה? כי אתה כבר ממלא אותו, נשמה. בכל הגעגוע בלתי נגמר, איך אין פה שום מקום לאף אחד אחר? כדי שאני אוכל למלא משהו, אני חייב שהוא יהיה ריק, אפילו ריק מהגעגוע. פלא גדול. זה מאוד מאוד עמוק, כי הגעגוע בעצמו כבר ממלא את המקום הזה. הוא לא מאפשר לי, הוא לא מאפשר לשום דבר להיכנס. הוא מלא בציפיות, הוא מלא באג'נדות, הוא מלא באיך הדברים אמורים להתמלא, הוא מלא במתי זה אמור לקרות, ובכל מיני תמונות כאלה ואחרות שהן לא באמת מאפשרות למשהו טבעי לקרות. בעצם חז"ל אומרים ששלושת הדברים האלה צריכים לבוא בלי במאי, בסך הדעת. בלי שאף אחד תפר את הסיפור הזה. טבעי ב-100%. אורגני. פלא גדול. זה מאוד מאוד עמוק. כיוון שבשביל להגיע למדרגה שנקראת סך הדעת, אני חייב למצוא את עצמי יכול לחיות, שלום עליך אחינו, זה זכות, יכול לחיות בלי זה. אף על פי שאני נורא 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 רוצה את זה. אני נורא נורא רוצה את זה, זה חשוב לי מאוד. אבל אני יודע שהחשיבות של זה היא חייבת לעבור תהליך של בגרות. כיוון שעכשיו אני בלי זה, זאת אומרת שאני כנראה כן חי בלי הדבר הזה. היכולת שלי להיות בהסך הדעת, יכולת לפנות מקום למה שמתרחש. אז מה אני עושה בינתיים? אחרי שהסחתי את הדעת, אז מה אני עושה עכשיו? בסדר, בכל זאת. אז ככה הבורא נתן לנו, הוא נתן לנו בעצם אפשרות שכל פעם יהיה לי את הצעד הבא. הקדוש ברוך הוא בעצם חלק מהאינטראקציה שהוא נתן לנו מול החיים, היא שבכל פעם יהיה לי גלוי לפניי הצעד הבא. איך הוא יהיה גלוי לפניי? כשאני אנסה למצוא את הצעד הבא, אני אגלה את הנקודה הבאה שהיא פתוחה לפניי. זאת אומרת, אני צריך לחפש את המקום הבא לפניי שהוא פתוח. כשאני בלחץ, אז אני לא מוצא שום מקום פתוח. בעצם אין שום דבר שפתוח לפניי. רק המחשבה הזאת היא מנקרת לי בראש כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. יש לי איזה ניקור כזה. אם זה למשל דוגמה של עבודה, אז מנקר לי בראש המחשבה, אני צריך עבודה, אני צריך עבודה, אני צריך עבודה, אני צריך עבודה, אני צריך עבודה. מה השעה? 8:30. אני צריך עבודה, אני צריך עבודה. ככה, אני ממשיך כל הזמן עם הדבר הזה. מה פתוח אצלך? אני צריך עבודה. אני בעצם מגלה שהכל סגור לי, כיוון שהמחשבה הזאת היא לא יכולה לצאת לי מהראש. היא מעסיקה אותי. היא לא נותנת לי להסיח את הדעת ממנה.
הרגע שאני מצליח להבין שאני יכול לחיות בלי המחשבה הזאת, זה רגע שאני יכול לחפש את הדבר הקרוב ביותר אליי שפתוח עכשיו. זאת אומרת, מה פתוח לי לעשות? מה אני אוהב לעשות? מה מחיה אותי לעשות? מה משמח אותי לעשות? זה בהסך הדעת. דיברנו על זה כמה פעמים שהייעוד שלנו, הרבה פעמים כדי למצוא אותו אני צריך לגלות מה אני כבר עושה בלי לשים לב. כן. זאת אומרת, אני מנסה להתאמץ לעשות כל מיני דברים כאלה ואחרים במאמץ גדול, אבל בלי מאמץ אני שם לב שאני עושה דברים אחרים לגמרי שאני פשוט נורא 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 אוהב אותם. לעזור לאנשים, לעסוק בייעוץ, או לעסוק בשיפוץ, או לעסוק באלף ואחת דברים. כל הדברים האלה קשה לי לגעת בהם אם אני לא לומד להשיח את הדעת. כדי להשיח את הדעת, אז אני צריך בעצם להיות בחקירה ובהסתכלות מול המקום שבתוכי, שבטוח שהוא לא יכול לחיות בלי הדבר הזה, ולהבין שזה פשוט לא נכון. זה חלק מהתקדמות אלימה. והבקשה שלי העמוקה היא ללמוד להתקדם בצורה לא אלימה. מציתי את העניין של להתקדם בצורה שהיא מכאיבה. לא לי ולא לסביבה. להתקדם בצורה אלימה זה אומר שהצלחתי לעשות את הדבר, אבל פגעתי בדרך. פגעתי בדרך באנשים שאני אוהב, פגעתי בעצמי, פגעתי בגוף שלי. פגעתי בגוף שלי, פגעתי בנפש שלי, פגעתי בנפש של האחר. הבית מסודר ונקי ביום שישי לכבוד שבת, וכל אנשי הבית הלכו עבדו מן העולם, מסכנים נבך. לא פשוט. אז הצלחתי לקיים איזה משהו, אבל פספסתי את הנקודה, התקדמתי בצורה אלימה. כדי להתקדם בצורה לא אלימה, זה אומר להוריד את ההילוך של ההתקדמות למקום שהוא בעצם יוצר שיחה. יש לי את הבקשה הגדולה, כדי להתקדם בצורה לא אלימה, אני בעצם צריך לעבור ממצב תודעתי של עוני למצב תודעתי של עושר. זה מאוד מאוד קל לראות האם המצב התודעתי שלי הוא של עוני או של עושר, זה מאוד מאוד פשוט. יכול להיות שבנושא מסוים אני ארגיש שאני מאוד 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 עשיר ורחב, ושם יש לי יכולת להיות לא אלים. ובנושא אחר אני רואה שאני פשוט, אני מרוד. במקום הזה אני פשוט מתנהג באלימות, יוצא ממני אלימות. אם נבחן את הדברים שאנחנו, מערכות שאנחנו נמצאים בהם, נראה שיש כאלה מערכות שבחלק הזה יוצא פשוט עוני, עניות מאוד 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 גדולה. ובחלקים אחרים בחיים שלי יש עשירות מאוד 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 גדולה. בדרך כלל שזה קורה, אז אני מפתח את החלקים העשירים שבי, וממשיך להזניח את החלקים העניים שבי. החלקים העניים שבי יכול להיות שממשיכים להתקדם, אבל בצורה אלימה. חז"ל אומרים, אין אני אלא בדעת. זאת אומרת שזה לא קשור למצב הפיננסי שלך, זה קשור למצב התודעתי שלך. ככל שהתודעה שלי היא לחוצה, היא בסטרס, היא מתחשבנת, היא מדקדקת, היא מדייקת, אז באותו מרחב אני במרחב של עוני. ככל שהתודעה שלי היא הולכת לפני משורת הדין, היא מאפשרת, היא לומדת, היא לא תלותית, היא לא נזקקת, היא לא אוחזת, אני לומד להיות עשיר באותו מרחב. יש עניין גדול ללמוד, להסתכל במהלך החיים, יש לנו כל מיני נושאים בחיים, להסתכל נושא נושא ולהגיד באיזה נושא אני במרחב של עושר, ובאיזה נושא אני במרחב של עוני. איך אני בזוגיות שלי? האם אני במרחב של עושר או במרחב של עוני? איך אני מול החברים שלי? האם אני במרחב של עושר או במרחב של עוני? איך אני בהסתכלות שלי על הגוף שלי? איך אני בהסתכלות שלי על הנפש שלי? כל עוד אני במרחב של עוני, אז כל התנועה היא תנועה של עוני. בדיוק בזוהר של הפרשה של השבוע, פרשת כי תצא,
מביא שהמשיח יכול לבוא בשתי צורות. צורה אחת שהמשיח מגיע, זה, יש כמה גרסאות לדבר הזה, אבל הוא מביא הגרסה הידועה, שהמשיח מגיע אני ורוכב על חמור. ככה מובא בספר זכריה, המשיח מגיע אני ורוכב על חמור. בזוהר אומר שכשהוא מגיע אני ורוכב על חמור, זה משיח בווריאציה הלא אידיאלית. כן. זאת אומרת, הוא מביא, הוא אומר, גם המשיח שלך, יש שתי צורות לקבל אותו. הוא יכול להגיע על חמור, יכול להגיע על סוס. כן, פלא גדול. מה ההבדל? חמור זה מרמז על כאב מאוד מאוד גדול. זה אומר שכל מה שאני משיג, אני משיג אותו מתוך כאב. וסוס זה מלשון ססון. פלא גדול. אף על פי שסמך, זה סין, אבל סמך וסין מתחלפות. סוס מלשון סס. מתוך צהלה, מתוך רצון, מתוך תשוקה. אומר מלך, צריך לבוא על סוס. כשבאדם מגיע על חמור, הוא עוד לא מגיע כמלך, הוא עדיין מגיע כעני. זאת אומרת, גם הציפייה שלי למשיח, למקומות שבהם אני נגעל, מקומות שבהם אני בייעוד שלי, הם צריכים לעבור טרנספורמציה ושינוי תודעתי מאני ורוכב על חמור, לתודעה של מלך שרוכב על סוס. וזה שינוי תודעה מאוד מאוד משמעותי. אני בעצם מסתכל, וכשאני בתודעה ענייה, אז המשיח שלי, הגאולה שלי, היא גם ענייה. זאת אומרת, גם הגאולה שלי, היא לא במצב טוב. אפילו הוויז'ן שלי, הוא לא נראה במצב טוב. זה הוויז'ן שלי בעצם, שאני אהיה גמור, מת, שפחתי על הרצפה, ופתאום מגיע המשיח ויקח את הזה ויגרוף אותי משם. לא. הבקשה שלי זה בעצם משיח שהוא מלך שרוכב על סוס. זאת אומרת, מתוך מקום שאני מצליח להחזיק את החיים שלי, ואז אני פוגש משהו טוב. שטוב מוליד טוב. פלא גדול. מאה שילוח מביא על זה סוד מאוד מאוד גדול. הוא אומר, לעולם הכלל זה שצינור חי יכול להוליד דבר חי. וצינור מת יכול להוליד דבר מת. זה מאוד מאוד כואב. צינור חי יכול להוליד דבר חי, וצינור מת יכול להוליד דבר מת. זאת אומרת שכשאני בייאוש מעצמי, אני באכזבה מעצמי, אני לא רואה את עצמי, אז זה יכול להוליד דברים, אבל לא דברים שהם מחזיקים לאורך זמן. זה יכול להוליד כאב. ולכן הבקשה העמוקה שלי זה לחזור לנקודה חדשה מול החיים שלי שמבקשת משהו חדש. מבקשת באותה נקודה לחזק את הצינור שלי שהוא יהיה חי. אני לא יכול להיות בהיסח הדעת אם אני לא מחזק את הצינור שהוא יהיה חי. היסח הדעת זה בעצם אומר, אני עושה מה שטוב לי, ועל הדרך יוצאים אחלה דברים שבעולם. זה מה שנקרא היסח הדעת. זאת אומרת, אני לומד פתאום לגשת לחיים בצורה אחרת לגמרי. אני מחפש את הנקודה הבאה שהיא נכונה, שהיא טובה לי, היא טובה לעולם, והיא בסדר, ועל הדרך קורים דברים נפלאים, קורים הפתעות. ככל שאני על הדבר הזה, אז אני יכול גם כן ללמוד איך אני מחזק את הצינור, שיהיה צינור חי, שמה שעובר דרכי הוא יהיה אמונות טובות, לרפא את העני, במקום עני ורוכב על חמור, שיהיה מלך שרוכב על סוס. ככה מובא בזוהר, שאני זה ראשי תיבות של שלוש מסכתות בגמרא, עירובין, נידה, יבמות. פלא גדול. הוא אומר, העיסוק בעצם בכאב של החיים, הוא מביא ששורש הכאב של החיים נקרא עירובין, נידה, יבמות. כשאני אני, יש לי בעיה בשלושת המסכתות האלה. אלה המסכתות של החיים שלי. עירובין זה הלימוד שלי הבסיסי של יחסי אני אתה לא ברורים. זאת אומרת, משהו איתי מורבב לחלוטין, לגמרי. זה עירובין. כמו שאנחנו יודעים שעירובין זה בעצם הלמידה שלי מה זה רשות היחיד, מה זה רשות הרבים. זאת אומרת, אני לומד, ככל שאני חזק במסכת עירובין, אני בעצם לומד את ההבדל ביני לבינך. בזוהר אומר, ככל שתלמד את ההבדל ביני לבינך, ככה תוכל לחבר את אני ואתה. פלא גדול. מה שמבדיל בינינו זה מה שיחבר בינינו.
ככל שאני לומד את ההבדל בינינו, אני יכול לאהוב. ככל שאני אומר, אנחנו דומים אותו דבר, אז זה אומר שאהבה יהיה קשה להשיג בקשר הזה. הזדהות יש, עצבים אחד על השני יש, אנחנו שתי טיפות מים. איזה דבר מבאס לאלה שמישהו אומר לך כזה דבר. זאת אומרת, כבר הכפילו את עצמך בעולם הזה. אבל כשאני רואה כמה אנחנו שונים, זאת אומרת, אני מבין שלי חם ולך קר, זאת אומרת, ויש אותו מזג אוויר, זאת אומרת שהגוף שלנו מגיב שונה אפילו למזג אוויר. אני עצוב ואתה שמח, אני שמח ואתה עצוב, אני מבין שיש בינינו הבדלים, זה נקרא עירובין. החלק הראשון שאני צריך לרפא, מה? ערבות. אבל ערבות זה נקודה שהיא חייבת לבוא על עירובין, זאת אומרת על הבדלים ברורים. כיוון שאם יש ערבות בלי גבולות ברורים, אז אני דואג לך. אחד הדברים הכי נוראים זה שבן אדם דואג לך. בן אדם דואג לך זה שלב לפני שהוא מזמין עליך עובד סוציאלית, או מאשפז אותך לבית חולים מחולי נפש. אל תדאג לי, בסדר, תודה. כן. ערבות זה דבר שהוא צריך לבוא רק על בסיס שאני כבר בניתי לעצמי את הגבול הנורא נורא נורא בריא, עד איפה אני נכנס לגבולות של האחר. החלק הראשון של העניות, שאני צריך להתברר מולו, זה איך אני לא פולש לגבולות של האחר, ואיך האחר לא פולש לגבולות שלי. קודם כל, זה הריפוי הראשון שאני זקוק אליו. זה יכול להיות ביני לבין העולם. זאת אומרת, אני יוצא לעולם, ואין לי בעצם את ההגנה הזאת, אז אני יוצא פשוט חשוף, אני יוצא פגיע נורא. כל בן אדם יכול להגיד לי מילה, ופשוט להפיל אותי, לפגוע בי. עירובין בעצם מגלה לי שאני לומד את הקשר הבריא ביני לבין הסביבה, שהוא קשר אני ואתה ברורים, לא בשביל להיות רחוק מהסביבה, אלא כדי להתקרב נכון. להתקרב נכון לבן זוג שלי. לא יכול להיות שאני אתלה את הכאב של הבור של הנפש שלי בבן אדם שאני אוהב, כי אז לא יהיה פה מקום לאהבה. אנחנו מתפעלים בקידוש לבנה, כשם שאני רוקד כנגדך ואין יכול לגוע בך, כך לא יוכלו כל אויביי לגוע בי לרעה. זאת אומרת, אני מזהה את הגבול ביני לבין הלבנה, ואני אומר, תקשיבי, לבנה, אני מצליח לרקוד כנגדך ולא לגוע בך. זאת אומרת, אני כן מפתח איתך מערכת של אהבה, אבל לא מערכת של פלישה. וככה אני אוכל גם לפתח כלפי כל מציאות החיים שלי. מערכת של אהבה, שנקראת ריקוד, ולא מערכת של פלישה. זה החלק הראשון שנקרא עירובין. החלק השני נקרא נידה. נידה בזוהר אומר, זה נד, היי, נע ונע תהיה. זה בעצם אומר שאין לי חיבור לרחם שלי, למקור שלי, לשורש שלי, שזה עניינו של הנידה. נע ונע תהיה. זאת אומרת, המקום שלי זה למצוא את הציר הפנימי שלי. שזה להתברר מול המקום הזה, שנקרא מסכת נידה. אני מנסה להתחבר לאני הפנימי, ואני פוגש שם המון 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 כאב, והכאב הזה מנסה בעצם לבקש ריפוי מהסביבה, אבל הוא מעורר דחייה. כשבעצם הבקשה שלי הפנימית היא כרגע לאסוף את עצמי ולהתחבר מחזרה למקור שלי. לרפא את הנדודים. אני נע ונעד כל פעם מרצון אחד לרצון אחר, ואני מוצא את עצמי בעצם נפלט ממנו, אני מזהה שיש לי פה בחינת מסכת נידה. כי כרגע זה לא העניין. והחלק השלישי נקרא יבמות, שיבמות כמו איבום זה בעצם פעולה שלא עלינו ולא על אף אחד, בן אדם שאין לו ילדים והוא נפטר, אח שלו, והוא היה נשוי, אח שלו, זה דבר שהוא היום כבר לא קורה, זה בזמן התורה זה מופיע. אח שלו בעצם מתחתן עם אשת האח ומקים לו זרע. זאת
זאת אומרת שדברים איכשהו ככה, הסוד ישרי מביא, דברים מסתדרים לך בצורה מאוד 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 עקיפה. כן. זאת אומרת לטעות, אחי, שמשמור אותך. דברים מסתדרים לך בצורה עקיפה. זאת אומרת, הדברים קורים לי כל הזמן בצורה לא ישרה. בצורה סיבובית. איכשהו דברים מסתדרים, אבל זה נורא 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 מסורבל. זה נורא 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 עקיף. יש לי בקשה גדולה לרפא את התמונה שיש לי בראש לגבי המשיח, לגבי הגאולה שלי. התקדמות לא אלימה. כשהתמונה של המשיח, התמונה בראש של הגאולה שלי, היא מגיעה ממקום של עוני, אז היא גם מגיעה מתוך מקום של אלימות. זה מקום שהוא לא מרפא אותי בשורש. כשאני מרפא את העוני, אני בעצם אומר, אני חוזר שוב פעם לנקודת הצינור. זה לא אומר שזה מונע ממני לחפש את המילואים שיש לי, אבל אני מחפש אותם, את מה שחסר לי, בצורה הדרגתית יותר ועדינה יותר. זו בקשה מאוד מאוד גדולה, להצליח להגיע לכל החלקים ששייכים לשורש שלנו, בקצב הנכון, ברגע הנכון, בצורה הנכונה. זאת אומרת, בצורה שאני מזהה שאני כן רוצה לגדול, אני כן רוצה להתפתח, אבל להוריד את הציפיות הגדולות שפלתי על החיים. דווקא ההורדה של האכזבות ושל המקומות שבעצם אני דרשתי מעצמי כל כך הרבה, או מהבן זוג שלי כל כך הרבה, או מהילדים שלי כל כך הרבה, זה בעצם יוצר ממני, יוצר לי כל הזמן את חוויית העוני. כשאני מאמיס על עצמי יותר מדי דברים, אני בחוויה של עוני. למשל, לדוגמה, לי פעם היו כל מיני קביעויות של למידה שהייתי עושה, וקצת כמו בן אדם שהוא מגיע לחנות ואומר, אני אקנה גם את זה וגם את זה וגם את זה. אז ככה התחלתי להוסיף לעצמי כל מיני קביעויות, עד שהייתי מוצא את עצמי, רק ההתחלה של הלימוד שלי הייתה לוקחת שעתיים. זה הבסיס של הלימוד שלי, ועל זה הייתי לומד עוד דברים. זה יצר לי בעצם, והיו לי כל מיני, יש לי ימים כאלה ויש לי ימים כאלה. זה בעצם יצר אותי, הרגשתי באיזשהו שלב, אחרי שהתמדתי עם הלימוד ככה, כמו ארנב מאליזה בארץ הפלאות, עם השעון, כל הזמן באיזה לחץ. אין לי זמן. אני בחוויית עוני. הרגע שהצלחתי להבין שמקום לשים לי הרבה יותר ממה שאני יכול, אני צריך לשים הרבה פחות ממה שאני יכול, ואז להגיד, פש, בונה, הספקתי את הכל. שמתי לי קביעות של 3 דקות, ועמדתי בזה, איזה תענוג. החוויה אחרת לגמרי, פתאום אתה מרגיש שהספקת. איזה יום, שמח לי היום. תענוג. הדרישה שלי מהחיים יכולה להיות דרישה של התקדמות אלימה או של התקדמות לא אלימה. כשאני מזהה את התופעות לוואי של לחץ, של היסטריה, של דרישה, של ציפייה, אני מזהה שיש פה עוני מאוד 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 גדול, ואז אני מגלה שההתקדמות שניסיתי להתקדם, היא הפכה להיות התקדמות אלימה. בקשה שלי מהשבוע, בקשה שלי מהחיים, היא ללמוד את הסוד הזה שנקרא התקדמות עדינה. אספר לכם איזה סיפור נפלא, שפעם הייתי מספר את הסיפור הזה הרבה מאוד, והפסקתי לפני כמה שנים מספר אותו, וזה סיפור מאוד מאוד יפה. אני רוצה לראות אם אני זוכר את הסיפור הזה. כנראה הרבה זמן לא סיפרתי אותו. כן, נראה לי שאני זוכר את הסיפור.
מעשה באחד, שהוא היה אני, מרוד, מסכן. וכל הזמן היה מגיע לאיזה אחד שהיה עוזר לו, כל פעם הוא היה עוזר לו ככה עם העוני המרוד שלו, והוא היה גם אני מרוד וגם תמים גדול. יום אחד כבר הוא נמאס לו לעזור לו, וכילל אותו כללה נמרצת, אמר לו, לך לעזאזל, ככה הוא אמר לו. עכשיו הוא לקח את זה ברצינות, והוא אמר, טוב, אני אלך. לקח איתו יצא למסע, והחליט ללכת לחפש את המקום הזה שנקרא עזאזל. ככה סיפור מופלא, הסיפור הזה. הוא יוצא בדרכים, והולך, הולך, הולך, עד למקום שכבר בני אדם לא נמצאים שם, עד שהוא מגיע לאיזה מדבר אחד, נח מתחת לאיזה עץ, והעץ הזה מסתכל עליו, אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, מדבר, עץ מדבר. אומר לו, אני הולך למקום שנקרא עזאזל. הוא אומר לו, אולי אם תגיע, אולי תוכל גם לשאול עליי, מה העניין שלי? בסדר. הוא מקבל את זה, אומר לו, אני אשאל עליך. אומר לו, העץ, אני פה, כבר שנים אני נמצא במקום הזה, ואין לי עלים, אין לי פירות, אין לי שום דבר בחיים. שום דבר לא יצא ממני. אומר לו, זה באמת נורא נורא עצוב, מה שאתה מספר. אתה באמת נראה עץ נורא עלוב ומסכן. כואב הלב עליך. רק לראות אותך זה עושה לפקוט. טוב, המשיך משם הלאה, ורואה איזה בקתה, נכנס לבקתה הזאת, רואה שם שיש שם שלוש אחיות, אומרות לאחיות האלה, לאיפה אתה הולך? אומר להם, אני הולך למקום שנקרא עזאזל. אומרות לו, אם אתה מגיע למקום הזה, אז אולי תשאל עלינו גם כן. למה אנחנו לא מוצאות את החתנים שלנו, חפשות אותם? אומר להם, טוב, אני אשאל עליכם. ממשיך להגיע, הולך עוד, מגיע לאיזה נער, לאיזה מעבורת, ויש שם איזה איש עם המעבורת שלוקח אותו, אומר לו, שמע, לא יודע מה זה עזאזל הזה שאתה מגיע, אבל אם אתה מגיע למקום שאתה מקבל תשובות, אני אשמח שגם תשאל עליי, למה אני פה תקוע במעבורת? אני לא מצליח לצאת מפה. הגעתי לפה לפני הרבה שנים, ואני תקוע בתוך הנער הזה כל הזמן, חוזר על עצמי, הלוך ושוב, הלוך ושוב, הלוך ושוב. יש לי צער גדול מהדבר הזה. טוב, ממשיך ללכת, עד שהוא בסוף מגיע לאיזו אישה אחת זקנה חכמה. היא הסתכלה עליו, אמרה לו, שמע, כל מה שפגשת בדרך, זה התשובות שלך. אתה תיתן להם את התשובות שלהם, ואתה תקבל את הרווח שלך גם כן, אל תדאג. אמרה לו, לגבי הבחור במעבורת, תגיד לו שברגע שהוא ימצא פרייר אחר שיחליף אותו, הוא יוכל לצאת. כשאתה תגיע לעץ, לנשים האלה, הצדיקות, תגיד להם שהן באמת נשים נפלאות, רק יש להם בעיה אחת, כל החצר שלהם מלאה בפסולת. ברגע שינקו את החצר שלהם, יוכלו לבוא החתנים שלהם. ככה אמרה לו. ולגבי העץ, תגיד לו שהוא עץ של רפואה, שהוא לא צריך שיהיו לא עלים ולא פירות, כי הגזע שלו עצמו הוא ריפוי. כן, ותבקש ממנו לקחת קצת מהענפים שלו, והם יעזרו לך, ומזה אתה תתעשר ויהיה לך חיים טובים. הלך בחזרה, שימח את בעל המעבורת, וגם את שלושת האחיות, וגם את העץ, ואיך שהגיע הביתה, שמע שבת המלך חולה מאוד, נתן לה, ככה בישלה את הענפים, והיא נרפאה, והוא קיבל עושר מאוד מאוד גדול. והפך להיות אדם עשיר. ניגש אליו האיש הזה ש... כל פעם שכעס עליו מאוד, אמר לו, תגיד, איך קיבלת את כל העושר הזה? אמר לו, תשמע, אני עשיתי מה שאמרת לי. הלכתי לעזאזל. לקחתי את זה ברסי הרצינות, וזה מה שיצא בסוף. אמר לו, שמע, אני גם מנסה. לקחתי את התרמיל,
הלך לכל מיני מקומות, עד שיום אחד הגיע לאיזה מעבורת. אמר לו... סיפר את זה לאיש המעבורת, כל הסיפור, ואיש המעבורת אמר לו, עזאזל זה כאן. פלא גדול. כן, פלא גדול. מה שמוציא אותנו לתחילת המסע זה מה שנפגוש בתוך המסע. מי שזוכה לצאת למסע אופטימי, ימצא נקודות אופטימיות. וכשאני יוצא למסע פסימי, אז זה מה שאני אמצא. נקודות פסימיות, נקודות של כאב. לפעמים אני מצליח במסע להפך את הפסימיות לאופטימיות. אבל עד שאני בעצם לא אצליח להפנים את הנקודה שהחיים יכולים להיות טובים, אז כשהצינור שלי הוא צינור של כאב, של מוות, הוא לא יכול להוליד משהו חי. הבקשת עומק שלי הגדולה זה לחזק בחזרה כל הזמן, לחזור לצינור שלי בחזרה. כל הזמן. לא להפיל את זה לאחרים. כל הזמן להחזיר את הדברים בחזרה לנקודת ההתחלה, לחזק את הצינור שלי בחזרה. כדי להצליח להאמין שאני לא, אני לא אסיר להזזל. אני אסיר להשם. יש לנו בקשה גדולה לרפא את פיצי הילדות תוך כדי תנועה. למצוא את העבדות שלנו וקבלת פני משיח צדקנו. גם כל אחד בפנים של עצמו וגם שיתגלה במהרה בימינו.